שלום, אני רוצה לספר לכם דבר מצער ששמעתי. בהפוך על הפוך נצרת עילית. אה, אמרו לנו, לנוער מתנדב ולנוער שבא להפוך, שהם רוצים לדבר איתם. אמרו לנו לבוא. באנו ואמרו לנו שעיריית נצרת עילית רוצה להפסיק לשלם להפוך על הפוך. כשאני שמעתי את זה, ממש כולי נהייתי בחום עצבים והתחלתי לבכות. אה, כי הפוך כאילו ממש משט אותי מהרחוב. כאילו ראיתי את ההפוך, כאילו ממש עיניי נפקחו, כאילו ראיתי ממש כאילו שביל, שביל מסומן, כאילו דרך הישר, ממש דרך הישר. הייתי בדרך העקומה, ממש כשבאתי להפוך, ראיתי שאני בדרך הישר. כי אם לא הייתי בהפוך, אז אולי עכשיו לא הייתי לומד, לא הייתי איתכם עכשיו כאן מדבר, אולי הייתי חושב להתאבד, או דברים כאלה. בהפוך ממש תמכו בי, הרגשתי שיש שם מישהו שאני יכול לדבר איתו, אוזן קשבת. ממש, כל הזמן הרגשתי שאני לא לבד. הפוך הוא בשבילי הבית השני שלי. כי לפני שבאתי להפוך, אני הייתי ממש ילד ביישן, ילד מופנם. היה לי קושי לדבר עם אנשים, ללכת למקומות חדשים. ובהפוך עברתי את השינוי הזה. ממש כאילו שינוי עברתי. עכשיו אני כאילו יכול לדבר עם אנשים, יכול ללכת למקומות חדשים לבד, שפעם לא יכולתי ללכת לבד. ואני לא רוצה שיסגרו את הפוך, אני לא רוצה שיפסיקו לשלם. כי אם הם מפסיקים לשלם להפוך, אז זה אומר שהם יאלצו לסגור את הפוך. והפוך הוא הבית שלי. וראש העיר של נצרת עילית אמר שהוא רוצה להשקיע בנוער, ואני לא רואה שהוא משקיע, אני רואה שהוא עושה את ההפך הגמור מזה. זה ממש מצער אותי ששמעתי שהוא עושה את ההפך הגמור ממה שהוא אומר. אני חשבתי שזה ראש עיר צריך לעשות מה שהוא אומר. זה כאילו הוא לוקח אותנו ומחזיר אותנו לרחובות ישר. כאילו אומר לנו, אתם לא נחוצים, תחזרו לרחובות. לי יש דברים יותר חשובים, אתם לא חשובים לי. כאילו הוא אומר שנוער נצרת עילית לא חשוב לו. וזה ממש מעליב. כאילו זה הבית שלי, זה עצוב לי מאוד, אני בכיתי, ממש בכיתי. ואני מציע לכם לבוא להפוך, לראות את הפוך. הפוך זה מקום נפלא, אני מתנדב שמה. בהתנדבות שלי אני מכין קפה לנוער, מדבר עם נוער שבאים לשם. לפעמים דברים אישיים שהם רוצים לדבר, שהם רוצים להוציא, כאילו רוצים לספר למישהו. יש שם קבוצות גם של נוער שאתם יכולים לדבר שם. ממש זה מקום נפלא, זה לא כמו כל המקומות שיש בנצרת עילית, זה ממש מקום שונה. זה המקום היחיד שאני אהבתי. זה מקום מיוחד. אני מציע לכם לבוא. ובבקשה, אל תסגרו אותו. תמשיכו, עירייה, אני רוצה שתשלמו. אני רוצה שתמשיכו לשלם. כי אנחנו גם חלק מהעיר. וגפסו, תעמוד במילים שלך.